שלום לכולם, אנחנו בשיעור על ממוצע וחציון, בואו נקרא. בכיתה יש 35 תלמידים. כאשר מדדו את הגובה של כל התלמידים, נמצא כי הגובה הממוצע של הבנים, שימו לב, היה 150 סנטימטרים, הגובה הממוצע של הבנות היה 140 סנטימטרים. ידוע כי היחס בין מספר הבנים למספר הבנות בכיתה זו הוא 3 ל-4. כמה בנים וכמה בנות יש בכיתה? זה שאלו אותנו א', בואו נראה איך אנחנו יודעים לפתור את זה. אז אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז ככה, אני מניחה ש-X, בואו נרשום, זה מספר הבנים. אז מה יהיה מספר הבנות? מי יכול להגיד לי? אם כל התלמידים, גם הבנים וגם הבנות, מספר התלמידים הוא 35 תלמידים ו-X הוא מספר הבנים, אז מה יהיה מספר הבנות? יפה, אז מי שאמר 35 מינוס X צדק, זה מספר הבנות בכיתה, כן? מדובר על כיתה. ועכשיו אמרו לנו, מה אמרו? היחס, כן, הוא 3 ל-4. 3 זה הבנים ו-4 זה הבנות. אתם רואים מספר הבנים וזה למספר הבנות. יפה. אז מי יודע מה אנחנו עושים עם הנתונים של X ו-35 מינוס X? מה עושים עם זה? כן? כן, יפה. אז 3 ל-4 אמרו לנו שזה שווה למה? X, מספר הבנים, נכון? ל-35 מינוס X. נכון? זה הבנים, ופה זה הבנות, הבנות. הבנים חלקי הבנות. אם יש לנו משוואה כזאת, מה עושים? יפה, מכפילים. בהצלבה. אז בואו נכפיל. 3 כפול 35 מינוס X שווה ל-4 פעמים X. 3 כפול 35 זה 105, מינוס 3 כפול X זה שווה ל-4X. אני רוצה להוסיף, לחבר את X לשני אגפים, להוסיף 3X, כדי לבודד אותו בסופו של דבר. אז 105 מינוס 3X פלוס 3X זה 105, זה שווה ל-4X פלוס 3X זה 7X. עכשיו אני אחלק את שני אגפים ב-7 כדי לבודד את X, ואני אקבל ש-X שווה למה? יפה. 15. מספר הבנים הוא 15. אז יש תשובה. יש בכיתה 15 בנים וכמה בנות? 35 מינוס 15, 20. 15 בנים ו-20 בנות. נכון? זאת התשובה שלי? תשובה לאלף. זאת התשובה לאלף, ואנחנו נעבור לבית. אז בבית אומרים לנו ככה. שואלים אותנו, ניקח את, מהו הגובה הממוצע של כל תלמידי הכיתה? אמרו לנו את הגובה הממוצע של הבנים. אמרו לנו את הגובה הממוצע של הבנות. ואמרו לנו שיש 35 תלמידים, עכשיו אנחנו גם יודעים כמה בנים וכמה בנות יש, נכון? אז מה עושים? אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת. אז אני יודעת שמה? שגובה ממוצע של בנים או בנות שווה
סך הכל גובה הבנים או הבנות חלקי מה מספר הבנים או הבנות. נכון? בואו נראה איך אנחנו פותרים את זה. אז סך הכל גובה הבנים חלקי כמה בנים יש? מצאנו 15 בנים. הגובה הממוצע 150 סנטימטרים. נכון? ומה עוד אנחנו יודעים? סך הכל גובה הבנים, אבל אנחנו גם יודעים שסך הכל גובה הבנות, חלקי מספר הבנות, כמה בנות היו? 20, שווה ל-140, נכון? זה מכאן, מהנתון הזה. בואו נמצא את הגובה הממוצע של כל התלמידים בכיתה. אז 100, סך הכל גובה, בואו נכתוב את זה, סך הכל גובה הבנות שווה ל-20 כפול 140. סך הכל גובה הבנים שווה למה? ל-15 כפול 150. יפה. בואו נמצא את הגובה הממוצע של כל התלמידים. נכון? מה אנחנו עושים? גובה הבנים, סך הכל, כן? ועוד גובה הבנות, חלקי מספר כל התלמידים, שווה לגובה הממוצע של כל התלמידים. אז אנחנו נציב. מה נציב? גובה הבנים. נרים קצת את המסך. גובה הבנים אמרנו זה. 140, 20 כפול 140, ועוד 15 כפול 150, חלקי מספר כל התלמידים, 35 תלמידים. וזה שווה ל-2,800, ועוד 2,250 חלקי 35 שווה ל-5,050 חלקי 35, וזה שווה ל-144.3. וזאת התשובה שלנו. הנה היא. בסדר? גובה ממוצע של כל התלמידים. אז התשובה, בואו נענה, הגובה הממוצע של כל תלמידי הכיתה, הגובה הממוצע של כל תלמידי הכיתה הוא 144.3. זאת התשובה שלנו. בסדר? יפה, אז אנחנו יכולים לעבור לשאלה האחרונה והחביבה. ובשאלה הזאת שואלים אותנו ככה. לפניך רשימת ציוניו של תלמיד במתמטיקה. 85, 95, 80, 50, 70. א', מהו ממוצע הציונים שלו? ב', רשום מהו החציון. אני כתבתי לכם כאן מציאת החציון עם מספר ערכים אי-זוגי, החציון הוא הערך האמצעי. אז לפני שאנחנו מתחילים לפתור את זה, אם אני רואה רשימת ציונים כזאת מבולגנת, אני רוצה לסדר אותה. אז אני מסדרת, 95 זה הכי גבוה. אחר כך 85. אחר כך 80. אחר כך 70. ו-50.
ומהו ממוצע הציונים? אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון ולנסות לפתור בעצמכם, אתם כבר למדתם את זה? אז הממוצע של הציונים הוא 95 ועוד 85 ועוד 80 ועוד 70 ועוד 50 חלקי מה? יפה, 5. למה 5? 5 ציונים, נכון? וזה שווה למה? ל-380 חלקי 5 שווה ל-76. אז התשובה לאלף, תשובה אלף, נכתוב פה ממוצע הציונים הוא 76. זאת התשובה שלנו, נכון? 76. בית, אנחנו בבית. רשום מהו החציון. אז אנחנו רוצים לדעת את המיקום של החציון. אם מספר הערכים אי-זוגי, מספר הערכים שלנו כאן הוא אי-זוגי, נכון? 5 זה אי-זוגי. החציון הוא הערך האמצעי. מה זה הערך האמצעי? במקרה שלנו זה הערך האמצעי. איך יודעים את המיקום שלו? המיקום שלו הוא 5 ועוד 1 חלקי 2. זה שווה ל-6 חלקי 2 וזה שווה ל-3. זאת אומרת, הוא יהיה המספר השלישי. בסדר? אז החציון, תשובה לבית. בואו נכתוב את זה. תשובה בית. החציון הוא 80. ואנחנו ענינו, וזה גם סוף השיעור. תודה שהייתם איתנו, ולהתראות בשיעור הבא. עלו והצליחו.